היום במהדורה נספר לכם על מבצע החירום של יד שרה לחיסון קשישים ומרותקי בית. נגלה מה גורם לילד בן 6.5 לוותר על כל המשחקים ולבוא להתנדב עם אבא בהכנת מחוללי חמצן, וגם נשמע את סיפורם של מתנדבי יד שרה בנתיבות, שלא רק דואגים לציוד נשימתי, אלא גם לאוכל עבור חולי הקורונה בעיר. שלום לכם. גם היום נגיף קורונה עדיין בראש החדשות, לצד המאמץ האדיר לא להשאיר אף אחד מאחור לא מחוסן. בשבועות האחרונים, מתנדבי יד שרה בכל רחבי הארץ מסייעים לקשישים ולמרותקי הבית ומסיעים אותם אל מוקדי החיסון. נפנה עכשיו לחיפה, אל ארז אייזנברג, ממערך מתנדבי הנכוניות בעיר. שלום ארז. שלום אבי. כן, אין ספק שזו תחושת שליחות אדירה להתנדב ולעזור, במיוחד עכשיו בתקופה הזאת שיש ביקוש ויש מבצע חיסונים ארצי. אני יכול לתת דוגמה משישי האחרון, שיסעתי אישה סיעודית מקיבוץ דליה להתחסן בהיכל תרבות נשר. הערכה היא עצומה ותחושת השליחות היא מדהימה, ושרק נמשיך. תודה ארז, ותודה לכל מתנדבי יד שרה בכל רחבי הארץ שלוקחים חלק במיזם הנפלא הזה. ועכשיו בואו תראו את המתנדב הכי צעיר שפגשנו ביד שרה, איציק, בן 6.5 בלבד, הוא כבר מתלהב לקחת חלק בהצלת חיים. קוראים לי איציק, אני בן 6.5, באתי לעזור לאבא להכין עם החולי חמצן כדי להביא לאנשים שנשמו. בעין כאלה של סגר, של קורונה, בזמן שהבתי ספר סגורים, אין כמו ללמד את הילדים מגיל קטן איך לתת, איך לעזור לאנשים. הוא מגיע איתי גם לפה, עזר לי לפתוח הרבה מחוללי חמצן, נוסע איתי לסניפים לספק לאנשים מחוללי חמצן, שרואים את הנתינה בשטח ולא רק בסיפורים, אלא פשוט במקום ניגשים ומגישים לאנשים מחוללי חמצן, מגישים לאנשים ציוד לסניפים, ככה לומדים על הבשר את הנתינה, והוא פשוט נמצא איתי בחופשים ופשוט מחכה ליום שאני אקח אותו, מתי הוא יוכל לבוא עם אבא לספק ציוד לסניפים. מיום השאלה הראשונה שהוא שאל אותי בבוקר, אבא, היום יוצאים לסניפים? אז זה פשוט האושר שלו, שהוא רואה איך אנשים נהנים ונותנים להם ומביאים להם את הציוד הדחוף שהם צריכים. מקסים, פשוט מקסים. ונסיים בסקר סביעות רצון, שנערך בימים האחרונים בקרב שואלי הציוד הנשימתי של יד שרה, והעלה נתונים מדהימים, תקשיבו טוב. 98% מהנשאלים, שואלי הציוד, אמרו שהם שבעי רצון מהשירות. 75% דיווחו שהם השתמשו בציוד לפחות פעם ביום, ו-95% סבורים שהציוד שיפר את בריאותם ואת חייהם. הנה דוגמה אחת מיני רבות לפנים שמאחורי המספרים האלה. מתנדבי יד שרה בנתיבות קיבלו קריאה מחולה קורונה, ביקש לשאול מחולל חמצן, והוסיף בדמעות אם אפשר להביא לו את המחולל אל פתח הבית, כי הוא גר לבד ורחוק מילדיו. שושנה מרגי, המנהלת בהתנדבות את הסניף, הגדילה ראש, ולא רק שהתייצבה בפתח ביתו עם המחולל, אלא גם יצאה לקניות של מוצרי יסוד עבורו. קשה לתאר את ההתרגשות ואת הכרת התודה שהביע החולה, שמאז, ברוך השם, עברי. כל הכבוד לשושנה, לכל מתנדבי סניף יד שרה בנתיבות, ולכל 7,000 מתנדבי יד שרה בכל רחבי הארץ. אנחנו מזמינים גם אתכם לשלוח לנו סיפורים מרגשים ומעוררי השראה מחוויית הנתינה שלכם במהלך ההתנדבות ביד שרה. המייל שלנו מופיע על המסך עכשיו, ותוכלו לשלוח לנו סיפורים ותמונות, ונשמח כמובן לפרגן ולפרסם את עשייתכם הברוכה מכל הלב. ועד כאן חדשות יד שרה להפעם. נתראה כאן בעזרת השם במהדורה הבאה.